יש את הרגע הזה שבו המשחק בשלג נהיה איק, סיוט, ואז באה איזה חבורת שילדים ועוד זורקת עליך כדורים כי הם רק יצאו הרגע. אתה מתחיל לבכות כי יש לך מצקות בידיים. מספיק, לא, ולי שמש, חוק. זה עשה יותר ליד. תראו, פה אין עוד השלג בדשא הזה. נכון, את יודעת למה? למה? כי האדמה נורא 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 ספוגה. אבל לא, מה הקשר? למה כל שאר האדמות לא? לא, יש פה צמחייה גבוהה והאדמה ספוגה. לוקח זמן זה נתפס. בשלג כזה הכל נתפס צ'יק צ'ק. טוב, אני אגיד לנם שלמה. הוא לא יכול לבוא בגלל שהילדים הם בבית ספר. הוא רוצה לבוא איתם. ברור. כאילו, היה גם בא בלעדיהם, אבל הם מה זה יעלו. יו, זה מלא. פצ'יטי ענק. זה גם מה שנקרא שלג יבש. כן. שהוא יבש, תראו. לא, הוא עוד לא יבש. יבש זה לטובה. כן. טוב לשלג שהוא יבש. נכון. יונתן, זה מה שבאתי להגיד לך, כשהם היו בחום שם, הם עשו סקי, אז יונתן אמר שהיה כל כך קר, היה איזה מינוס 10 או לא יודעת מה 20, שכשהוא החזיק את השלג בכפפות, הוא לא הצליח לעשות כדור, הוא לא צריך להרים, הוא פשוט מרוב שהיה יבש. וואו. מרוב הקור.